הדיל הפלילי בין נוני מוזס לנתניהו אמנם לא יצא לפועל בסופו של דבר, אך כתב החשדות מראה איך במהלך השיחות ביניהם בשתי תקופות, השניים אכן פעלו לממש את העסקה, ומוזס השפיע על תכנים בעיתון במסגרת המגעים עם נתניהו. איך אפשר לומר שרציתי לפעול לטובתו של נוני מוזס? כך למשל ב-2014, כשהשניים נפגשו שש פעמים, בפגישה הרביעית נתניהו ביקש ממוזס לשנות את קו הסיקור בשני מישורים. בסיקור שלילי ליריביו הפוליטיים בנט וכחלון, ובסיקור חיובי לנתניהו ומשפחתו, והצנעת פרסומים שליליים. שבוע אחר כך השניים נפגשו שוב, ומוזס כבר ביקש להציג לנתניהו תוצאות. היועץ מגדיר זאת, מימוש חלקי וראשוני של טובות טענה שהציע, הצנעת ידיעה שלילית אודות שרה נתניהו באמצעות מיקומה בעמוד אחורי, וסיקור שלילי אודות בנט. מישהו יכול להסביר לי, אם סיקור אוהד זה שוחד, איך אפילו לא חקרו את יאיר לפיד, שנפגש בחשאי עשרות פעמים עם נוני מוזס? אנו מפרסמים כי מוזס פעל בין היתר להצניע את הידיעה הזאת, על דרישה שהגיש מאי נפתלי לבית המשפט, לזמן את שרה נתניהו לעדות במסגרת התביעה שהגיש בגין העסקה פוגענית. הידיעה השנייה שפורסמה בשבוע בין הפגישות, הייתה מתקפה על נפתלי בנט, אז שר הכלכלה, בכותרת הראשית של אתר ויינט. שר הכלכלה התחייב ל-700 מעונות, אך נבנו רק 39. בפתיחת הידיעה נכתב, הצהרות לחוד ומעשים לחוד. בנט לא נשאר חייב, ובאותו היום כתב בפייסבוק, ויינט יורים בי כרגע כדור שקר בראש. ספק אם שיער לעצמו שהידיעה היא תוצאה של מגעים בין מוזס לנתניהו. ב-2014 הבנות בין מוזס לנתניהו החזיקו זמן קצר, ואחר כך התמונה השתנתה ב-180 מעלות. אך כתב החשדות מתאר איך ב-2009 הצדדים הגיעו להבנות שנמשכו חודשים ארוכים. אז סיכמו השניים כי מוסף סוף השבוע של ישראל היום לא יופץ, ובתמורה יהיה סיקור חיובי של נתניהו ומשפחתו בידיעות אחרונות. גם בתקופה הזאת התפרסמו ידיעות מחמיאות לנתניהו ומשפחתו במסגרת הסיכומים. הנה כאן, באפריל 2009, בידיעה תחת הכותרת תשובה של שרה, המספרת איך שרה נתניהו כבשה את הכנסת, ברעיונות ואפילו ידיעות במדורי הרכילות. במסע הצייד הזה, שפכו ועדיין שופכים את דמה של רעייתי. לאחר שבישראל היום החליטו להפיץ מהדורת סוף שבוע, המצב שוב השתנה ב-180 מעלות, ואילו נתניהו ניסה להביא להבנות מחדש בתיווכם של ניר חפץ ורנון מילצ'ן, אך בלי הצלחה. מעניין שלא בודקים את שאר הפוליטיקאים שקיבלו מנוני מוזס סיקור אוהד ומלטף תמורת קידום החוק לסגור את העיתון ישראל היום. קו ההגנה של נתניהו נשען בין היתר על הטענה שהטעה את מוזס, ומעולם לא התכוון לממש את הצעת השוחד. אלא שקיום המגעים הרציפים בין מוזס לנתניהו בעניינים כלכליים הקשורים לתפוצת העיתונים בכמה תקופות, תודה רבה לכם, יקשו על נתניהו להוכיח את חפותו.